איזה יפה. פה יש לך, תראה, איזה... מגוש לך את התצפית היפה על תל אביב. כן. אתה רואה פה את כל גוש דן לפניך. זה אחד המקומות שכל שנה, שנתיים שאתה בא, אז אתה רואה עוד מגדל ועוד מגדל ועוד מגדל, אתה רואה את הצמיחה של תל אביב. אולי לתת איזה דוגמה לעוצמה של המים שהייתה כאן, שפנחס רוטנברג, שמוכר לנו מתחנת רשמל בנהריים, בעצם את הזיכיון הראשון שלו קיבל על זיכיון מי האוג'ה. אוג'ה זה היה שמו של הנהר בערבית. וכאן הוא חשב להקים מפעל לייצור חשמל עבור גוש דן, עבור תל אביב. זאת אומרת שבשנות ה-20 הייתה כאן זרימה שממנה אפשר היה להפיק חשמל בכמויות לא קטנות. זה עוד מחזיר אותנו לעוצמה של המים. עוד בתקופת השלטון הבריטי, הירקון היה נהר שאפשר היה לראות בו נהר, מה שכמובן קשה לראות היום. אם לא היו נוגעים בו, אז הוא היה חוזר להיות נהר שוטף ורציני. בואו תראו את בריכת הנופרים מכאן, עם האושר הזה. כל הילדות שלי עברה כאן בירקון. בכל סוף שבוע היינו מגיעים לכאן לעשות משחקים צופיים. העץ הגדול הזה שאתה רואה אותו שם, קראנו לו עץ הזהב, כי היינו קושרים אליו חבל, ועוברים כמו טרזן מצד אחד. את הגדות של הירקון מצד לצד. אז כל הילדות שלי היא באמת שזורה בנהר הזה. יש לי גם למה להשוות, אני הרי למדתי לשחות כאן בין הנופרים ובין הנמפאות. אחת הקטסטרופות הגדולות של צמחי המים זה באמת הנוטריות. הביאו אותם מדרום אמריקה לתעשייה של פרוות, והם ברחו מתנאי השבי, והם גורמים לקטסטרופה לצמחי המים. גם אותנו הביא לפה מישהו, כמו את הנוטריות. כן. גם באו יהודים, גם כן שינו את הנוף. גם כן, כל אלה שרוצים לשמר את הנוף הקדום, צריכים לזכור שבנוף הקדום אנחנו לא היינו פה. עומדים עכשיו בפארק הירקון, שזה גן מאוד יפה, אבל בינו ובין טבע יש מרחק גדול מאוד. הציפורים האלה, רק חלקן הקטן הם ציפורי בר. מה שיש כאן היום זה שירית הפליטה. רק בעלי חיים שהם מסוגלים לחיות יחד עם האדם. אז כשהייתי ילד הייתי עושה מסעות עם חבר, שהיינו הולכים יחד מהבתים שלנו, מבית הספר, היינו הולכים בדרך כלל לכיוון הירקון. והיו הרבה מאוד מינים של ציפורים לאורך הירקון. היה אפשר לראות צבים רכים שהיו מבצבצים, מוצאים את הראש שלהם מחוץ למים. אבל הזיהום של הירקון גרם לכך שהם נעלמו לחלוטין מן הירקון כבר לפני כמה עשרות שנים. אתם יודעים שזה משפיע על בני אדם ממה שקרה במכבייה לפני שנים אחדות, שכמה מהספורטאים שנפלו למים בהתמוטטות גשר המכבייה מתו. שהיום זה בעצם באופן מעשי תעלת ביוב מדוללת. אין ספק שכאן כל השטח הזה עבר שינוי דרמטי. אני לא זוכר אותו כך. התקציב של המשרד לחוץ הסביבה היום זה נדמה לי פחות מ-150 מיליון שקל. זה פשוט מגוחך. זה פשוט מגוחך. תקציב הביטחון של ישראל הוא עשרות מיליארדים של דולרים. תקציב החינוך הוא גם כן תקציב גדול מאוד. איזה מין מדינה זאת שכמעט לא משקיעה כספים באיכות הסביבה? אי אפשר להתעלם מזה שיש מפגש מנוגד לפעמים בין האדם, הולך הרגל, המשתמש, לבין המרחב שבעלי החיים בטבע דורשים. ואם אתם רואים כאן את נתיבי הילון ואת העוצמה של התחבורה של עשרות אלפי כלי רכב שעוברים באותה נקודה, זה האנטיתזה של הפארק, אבל חלק מהחיים של הפארק, חלק מהחיים של המרחב האורבני, כולנו נוסעים ברכב, כולל אני. המערכת התכנון חייבת לתת תשובות רציונליות וערכיות לחיים המאוזנים של מצד אחד הבן אדם והצרכים שלו, ומצד שני השימור של הסביבה הטבעית שלנו, השימור
של הקרקע שלנו, השימור של האקלים שלנו, של היכולת שלנו להמשיך לחיות. אתם חשים שאני נותן עדיפות לאדם. הוא היה רחב, הרבה מים היו גולשים עליו, במין רכות כזו, במין, לא בשצף קצף, כמו מפל, כמו מפל. זה היה הכל יותר כזה פראי, לא כמו היום, זה נראה כל כך מסודר ומטופח, אבל זה היה כזה טבעי. היה יפה. היום היה. גם עכשיו יפה. עכשיו יפה אחרת. נכון. עכשיו יפה אחרת. אני אהבתי יותר קודם. כאן היה כפר ערבי. ממש פה ישבתי באותו בית קפה על דרגש של מעץ עם קש קלו, ושתיתי את הקפה, ואני זוכר את זה כחוויית ילדות. היה שייח מונס מצד אחד, סומל מצד שני, והם נושלו מפה. בתוך כדי שהקרבות יצאו מכאן. אנחנו, ואני השתתפתי בזה, הרסנו מבנים שחיינו איתם. אני עד היום זוכר את הטראומה הזאת מצד אחד, והחוויה של ההרס של האויב שלך. על גדות הירקון רגליים לא במים על גדות הירקון דגים מתים בינתיים ריח של מוות סובב באוויר אני רוצה לבכות, אדוני ראש העיר על גדות הירקון על גדות הירקון על גדות הירקון רגליים לא במים על גדות הירקון דגים מתים בינתיים הנחל הזה רא ימים יפים ספינות לבנות ריחפו על המים תל אביב אהבה את הנחל הזה שבע תחנות אהבה לעיניים